לא תזוזי, את שומעת? אל תקשיבי, לא שיר, תמשיך לחפש. אני אמרתי לך לא לזוז. איך תסתיים? כל דבר בזמנו. אמרתי לך שאת תבקיס להם, נכון שאמרתי? מצאתי. תראי בו. נו, תראי בו. מה קורה לך? תראי בו. אני לא רופא, אבל הייתי אומר שהיא בהלם. ואת הצורה. כן, הדיאגנוזה שלי אומרת שאת הולכת לכלא להרבה הרבה זמן. אז כמה שתפסיקי להתנגיד למעצר, כך אני אלך מפה יותר מהר. שם, מה קורה לך? דווקא נראה לי שנהנית לראות אותך מתפצלת. או שאתה הייתי בתפקידים. את בטח אוהבת להיות למעלה, אה? לראות את הבלונדינית שלך מתכווצת. אה!